שלום לכם מאזינים יקרים חבריי, ברוכים הבאים בעליון אל הדף היומי במסכת ראש השנה דף ז' מספר שופר פניני הזוהר ועל הזוהר הקדוש. יש סגולה נפלאה לאין ערוך לעוסקים בחוכמת הקבלה, שאפילו כשאינם מבינים מה שלומדים, מעוררים עליהם את האורות המקיפים את נשמתם. כל אדם מישראל מובטח בסופו שיציג את כל ההשגות הנפלאות. אמנם יש בזה דבר גדול וראוי לפרסמו, כי יש סגולה נפלאה לאל ערוך לעוסקים בחוכמת הזוהר הקדוש והקבלה, שאף על פי שאינם מבינים מה שלומדים, אלא מתוך החשק והרצון החזק להבין מה שלומדים, מעוררים עליהם את האורות המקיפים את נשמתם. פירוש כי כל אדם מישראל מובטח בסופו שיציג את כל ההשגות הנפלאות אשר חשב השם יתברך במחשבת הבריאה להנות לכל נברא. אלא מי שלא זכה בגלגול זה יזכה בגלגול ב', ועד שיזכה להשלים מחשבת הבורא שחשב עליו. את זה אמר הרב הקדוש רבי יהודה אשלג זכר צדיק לברכה. עד כאן הדף היומי במסכת ראש השנה דף ז' מתוך ספר שופר פניני הזוהר ועל הזוהר הקדוש. שיתוף עם מפעל הזוהר העולמי מיסודו של האדמו"ר מעלמין רבי שלום יהודה גול שליט"א ובהגשתו של הרב אריה ברדה שליט"א. שיהיה לנו המשך האזנה נעימה.